לא, זה איננה הגרסה באנגלית, זאת הגרסה העברית, וידאו מספר 5. וידאו מספר 5 של Living with my parents. Living with my parents production company incorporated and I trademarked it. זה היה באנגלית, אבל trademark זה באנגלית ו-incorporated זה... ובכן, היה לי מילים לשיר בעברית, אני לא ממש זוכר אותם. הם הלכו משהו בסגנון של לגור עם ההורים אחרי גיל 30, עושה מקליט וידאוים, לא זוכר, אני מצטער. אנחנו נעבוד על זה, אנחנו חברה חדשה, ושאומר אנחנו זה מתכוון אנוכי וכמובן ההורים שלי שלא תראו אותם לעולם. אנחנו חברה צעירה, ההורים שלי בני 68, אני ב-31, זאת אומרת שאנחנו חברה צעירה, יש לנו הרבה בעיות. שמתי לב שהתמונה לא איכותית כל כך עדיין, כמו כן יש בעיות בסאונד, אנחנו נעבוד על זה. זה רק הוידאו החמישי שלי, שני הוידאוים הראשונים, לא, הראשון והשלישי היו על האפרסמון, הוידאו השני הוא יהיה ב-Lost Episodes, אם קיבלתם אותו ממני במייל, זאת אומרת שאתם ראיתם אותו, אם לא אז לא. וידאו מספר 4 היה הגרסה הזאת, רק באנגלית. ואני אתחיל עם הבהרות, כי זה משהו מאוד חשוב לנו Living with my parents production company, האמת. אז ובכן באפרסמון יש עוד חלק קטן פה שלא תראו, כי האיכות ממש גרועה ואני לא יודע למה זה. שלא אוכלים, כמו כן יכולים להיות גלעינים בפנים, לכן השיטה הטובה ביותר היא לחצות את האפרסמון לרבעים ואז לאכול ולראות. כמו כן, אומרים שעדיף לא לאכול יותר מאפרסמון אחד ביום, לא יודע. הווידאו הזה, בניגוד לקודמים, מצולם במצלמה החדשה שלי, שאין לי מראה אז לא תוכלו לראות אותה, אבל היא הגיעה היום מאי-ביי בקופסה הזאתי. לא רע בשביל 3.73 US דולר שהגיעו הרחק מהמזרח הרחוק, שזה שמה, אבל הרבה הרבה יותר רחוק. ככה, חברת ההפקות שלנו תתמקד בעשיית סרטים ביתיים, שאני הכותב, המגיש, המציג, המצלם והאחראי הבלעדי לכל הסרטים, וההורים שלי רק מספקים לי את גג הבית, שמי שיצליח לראות הלוגו שנעשה בוורד ארט, לי הוא הזכיר צורה של בית, ואני הקובע, זה מסתבר שזה בית. מסתבר שבחברת ההפקות שלנו יש אפשרות למגוון שפות שונות. מי שמכיר, בארצות הברית יש את כפתור הסאפ שמעביר לספרדית, אני אלחץ עליו עכשיו ונראה שגם פה זה אפשר. בשלט ה-DVD שלי של חברת אפקס, שמשמש גם באופן תמוה לחברת ההפקות שלי, והנה אני לוחץ על כפתור הסאפ. Yo soy Alon. Alon es muy gordo y Alon es feo. מה זה אומר? ובכן אתם תצטרכו לבד לדעת. אני יודע מה זה אומר, זה לא מה שחשבתי שזה אומר, אבל זה בספרדית. וואי, הווידאו ממש לא זה, אני מתנצל, אני אנסה לשפר. זה עוד יותר גרוע. זה לא ייכנס לבלופרס. כמו כן אני מודע לעובדה שצד עכשיו רואים את הראש שלי יותר טוב, זה בגלל התאורה. אנחנו נצטרך למצוא פתרון לזה. אולי אני אעבור עם אחד דירה ואז לא תהיה את הבעיה הזאת. כרגע זה מה יש. אפשרות נוספת היא לעבור לשפה הצרפתית על ידי לחיצה על הכפתור של הדגל הלבן. למה דגל לבן? כנראה מסיבות היסטוריות מסוימות. מספר אנשים התלוננו בפניי. רגע, אני אסגור את הכפתור של הווינדוס לא חוקי ונמשיך.
מספר אנשים התלוננו בפני שאם מעבירים לשפה צרפתית, אחרי כ3 שבועות הם מתחילים לשמוע גרמנית. כנראה גם מסיבות היסטוריות, אני לא יודע. אל דאגה, אם זה קורה לכם, הצופים, ואתם מתחילים לשמוע גרמנית, אל דאגה, תוך מספר שנים זה עובר לאנגלית, ואז זה חוזר לצרפתית, אז אין בעיה. הנה אני נלחץ על כפתור הדגל הלבן בשלט. הוא נראה כמו הפליי, אבל זה דגל לבן. אז הנה אני לוחץ. Bonsoir, je m'appelle Alon. J'habite à Haïfa avec mes parents. J'ai 31 ans et j'habite avec mes parents. Ouh, il y a quelqu'un derrière la porte. Qui est-ce? Qui est-ce? Kann was Sie hier? Schnell, schnell. Il y a quelqu'un derrière la porte qui parle l'Allemagne. Ouvre la porte. Ein Verletzter. Alarm, alarm. אני מצטער, זה הדברים היחידים שאני יודע בגרמנית. Ein Verletzter, Alarm, Alarm. Kann was Sie hier? Schnell, schnell. Où est le drapeau blanc? Où est le drapeau blanc? Drapeau blanc. Où est le drapeau blanc? Il n'y a pas de drapeau blanc. Je me rends. Je me rends. Je me rends. כמו שניתן להבין, נפנפתי במשהו לבן. יש לי בעיה להבין איך המצלמה עובדת כי זה כמו ראי. נפנפתי במשהו לבן וכך בעצם נכנעתי. ובכן, אלו חלק מהאופציות של חברת ההפקות שלי ושל הוריי Living with my parents Production Incorporated. מי שישים לב, בגרסה של האנגלית הורדתי את האצבע מהפתמה השנייה. אנחנו נמשיך שכאילו זה אותו גרסה בדיוק, רק עם שינויים קלים. לא יופקו יותר סרטים בצרפתית וספרדית. מי שרוצה, מצטער. זה בערך היכולת שלי לדבר צרפתית או ספרדית. וואי, גרסה לי לקחה לי בערך דקה ומשהו זה. אני לא אבזבז זמן זה. אני רק אגיד שהיום בחרתי בעניבה אחרת. זהו, כאן מסתיימת חברת הפקה מספר 5 של וידאו מספר 5 של חברת ההפקות Living with my parents Incorporated Production. שוב פעם, Living with my parents Production Company Incorporated, סורי, וגם טריידמרק, זה שלי, אז שאף אחד לא ייקח לי את זה. זהו, זה האמת, תכננתי גם שיראו לי את הפופיק ואז לעשות לא, אבל לא רואים, אז זה. עוד דבר אחרון מאוד חשוב, שנייה, אני מצטער שאני לא זה, כי אני בודק משהו בפייסבוק. וואי, זה לא מקצועי מה שאני עושה פה, אבל זה משהו חשוב, והוא כן תוכנן, פשוט מישהו יקבל על זה על הראש. זה לא ההורים שלי, אז זה כנראה שזה יהיה אני. יש בעיות בפייסבוק, בגלישה. בכל מקרה, חבר טוב של אחי, וגם אני יכול לקרוא לו חבר שלי, לא רק חבר בפייסבוק, קוראים לו שמוליק נמר, באנגלית קוראים לו סמואל נמר, מסיבות ששמורות איתו. אני מכיר אותו יותר בתור שמולק. הוא מרחוב בורלה, זאת אומרת שהוא בחור לעניין. כתב את ספר רמזורים פצועים, כמו שאחי נוהג לקרוא לזה רמזורם פצועם. הבחור כתב פיילוט לסדרה
קוראים לזה waiting room, ויש אפשרות לתרום לו כספית באתר אינדיגוגו, INDIEGOGO, I כמו אילן, N כמו N-word, D כמו דפוק, I כמו אילן, E כמו ארז, מצטער אחי ארז, אחי הביולוגי, לא החבר הכי טוב שלי, ארז זמין מבורלה. G כמו גרשון, O כמו O, G כמו גרשון, O כמו אום. אפשר להיכנס ללינק הזה דרך הפייסבוק שלי. הם מנסים לגייס כסף לפיילוט. תיכנסו, תראו, מה אכפת לכם? אל תהיו זה. שמולק, שיהיה בהצלחה אם אתה רואה את הסרט הזה. אני אסיים פה, וזהו. ונתראה בסרט הבא. זה לא וידאו בלוג, שיהיה ברור לכולם.